قلت لك لي رك انتم يدين ما شو شنو اخو الذين كلوا شيء خلوا يدات אנחנו כרגע לא יכולים לבשר שום דבר חדש. כפי שאתה יודע, הוקם צוות חקירה חדש שמטפל בזה. אנחנו כל הזמן בודקים, אנחנו מנסים לראות כיוונים נוספים. ושיתוף הפעולה הזה שלנו עם הצבא וכל הגורמים האחרים הוא מאוד חשוב, כדי שאולי נוכל לקדם משהו בחקירה הזאת. בני אבליה היה ממונה הרבה זמן על החקירה הזאת, פתאום עכשיו מונה לי תפקיד אחר, אז זה קצת מפריע כאילו לחקירה הזאת? לא, זה לא מפריע. בני אבליה, נכון שהוא עבר לתפקיד אחר, אבל הוא עדיין לא מנותק. חשוב מאוד מדי פעם לרענן צוות של חקירה, כדי לבחון דרכים וזוויות נוספות לחקירה הזאת. אבל שיתוף הפעולה כל הזמן נמשך בין כל הגורמים. אני מאוד מודה לך, אדוני. תודה. חברים, אני בדרך באתי עם רוני, וסיפרתי לו שישנה מין כללה על דלית אל-כרמל. אנחנו לפני 14 שנים בערך איבדנו צעיר, ילד נער בן 15, סמר חלבי, שמאז אנחנו לא יודעים עליו דבר. אחרי 3 שנים, לפני 12 שנים, איבדנו עוד צעיר, היה בן 30 ומשהו, הבן של חבר הכנסת לשעבר, אמר נסר דין, סלח נסר דין, גם שנעלמו עקבותיו מאז. ואנחנו עוד מעט 3 שנים מחכים למג'די חלבי, ואנחנו מתפללים שהוא יחזור אלינו. 3 מקרים, זה 3 המקרים שהיו לנו מאז קום המדינה עד עצם היום הזה, וב3 המקרים אין לנו קצה חוט, אין לנו שום אינפורמציה, אין שום מידע, אנחנו לא מתקדמים. אני הייתי מבקש מהצוות הצעיר והחדש, ואנחנו בוודאי נותנים אמון מלא, ואני חושב שהמשטרה עשתה עבודת קודש יחד עם צה"ל בנושא הזה, לא חסכו בשום אמצעי כדי באמת לעזור ולסייע למשפחת נזמי, ונזמי זה כל העיר, אנחנו משפחה אחת כאן. אבל אולי צריך באמת לקשור, גם לראות פעם אחת ב3 המקרים. יכול להיות שיש חוליה שפועלת בקרב העיר כאן, חוליה שהיא פנאטית, שחוטפת אנשים כאן, כי אולי יותר כאן. אנשים כאן הם אנשים פשוטים, טובים, לא חושבים שהם נמצאים בקו עימות, אין להם קו מחשבתי שמישהו בא לחטוף אותם או בא לרצוח אותם. ולכן יכול להיות שהחוליה הזאת פועלת בכל כמה שנים, פועלת כאן ועושה אותה פעולה, וקשה לאתר אותה, כי גם אנחנו, אין לנו עין פוקחת על הדברים האלה. הצעירים שלנו, הילדים שלנו, התושבים שלנו לא חושבים על זה כל הזמן, וזה יכול להיות אחד המינוסים שלנו. לכן אולי זה כיוון שצריך באמת לבדוק אותו. מצד שני, לא יעלה על הדעת שחייל בצבא הגנה ישראל נעלם באמצע היום ממרכז היישוב בדלית אל-כרמל. אף אחד לא ראה אותו, אף אחד לא יודע לאן הלך, מה עשה. זה דבר שהוא בלתי אפשרי, ואנחנו סומכים על המשטרה. אנחנו יודעים שהמשטרה יכולה להוציא אנשים מתחת לאדמה, ויכולה לפחמי הדברים שבחיים לא חשבו שהם באמת ימצאו את הרוצחים או ימצאו את האנשים האלה. ואני יודע שהמשטרה היום היא יותר אפילו משאר זרועות הביטחון אחרים, צה"ל וזה, דואגת גם מבחינה ביטחונית ויודעת ועושה עבודה כמו שצריך לעשות. מצד שני, הזמן הוא לא טובתנו, הוא לרעתנו. ברגע שעברו עוד שנה עוברת ועוד חודש ועוד זה, ואנחנו ממשיכים לחכות, זה בסופו של דבר יביא לעבירת אי ביטחון, אי נוחיות לשאר האוכלוסייה ותושבים כאן. לכן אני מציע, מאחר ואנחנו מאמינים בכם, ואנחנו אוהבים אתכם, ויודעים שאתם באמת, אתם כמונו, אתה אמרת זה הבן שלך, אנחנו מאמינים לכם, שאתם ככה פועלים, ואכפת לכם כמונו למצוא אותו ולהחזיר אותו חי ושלם ליישוב. אבל בואו נשלב ידיים ביחד, בואו ניתן, לא נעיד את הקצב, אלא נגדיר את הקצב ביחד, נעשה את הכל. אנחנו בתור עירייה מוכנים להעניק לרשותכם את כל המידע, את כל האפשרויות, את כל הכוח אדם שיש לנו, את כל המתקנים. אנחנו מוכנים לסייע בכל דרך אפשרית, גם במשרדי הממשלה אם צריך, כי נזמי ופהמיה זה חלק מהאוכלוסייה, חלק מהמשפחה הזאת של הכרמל, שאנחנו רואים שהיא כל יום חוזרת אחורה. כל יום אתה רואה אותם, הם מרגישים רע, מרגישים לא טוב, וזה מקרין עלינו. אנחנו, קשה לנו לעשות שמחת חיים, כאשר אנחנו רואים שחלק מהאוכלוסייה כאן אין לו שמחת חיים. יום הזיכרון הוא כלל כלל עם ישראל, בתוכם גם הדרוזים שאיבדו 344 חללים, כלל 48. 48 חללים, אנחנו מצטערים שהמספר הזה יגדל מדי פעם. אבל בכל זאת, זה חלק אינטגרלי ממה שקורה במדינה.
לנושא עצמו, אני חושב שכוחה של אומה זה שהיא מתנגדת סביב נושא כאור כזה. על אחת כמה וכמה, כשאנחנו בכברית דמים, ובכברית דמים גם יש לנו את התחושה הזאת, שאם מג'די הלך ונעלם, הוא חשוב לנו, ואנחנו חושבים לחייבים להחזיר אותו לפעול בכל דרך, להחזיר אותו כי הוא לא רק למזלי פרמייר, איש כאן התפתחו כל החברים, אנחנו חושבים שזה אחד בשלנו, לא משנה אם זה יהודים, אם זה דרוזים, כי עם ישראל הוא אחד, בסופו של דבר. למרות כל הקיבוע באזרחות, אנחנו חושבים לא כל פטריוטיזם בנושאים שכאלה, במעלים שכאלה. לכן אני חושב שהפעולות שנעשות כאן מאוד מבורכות, מכיוון שהיום, ככל שאנחנו עושים, ואנחנו באים ורואים את פעמיה פה, אמא של מג'די, שיום יום ממתינה לו, מחכה לו, ושמה את המפתח עוד בחוץ, והיא קונה לו דברים, והיא לוקחת אותו בחשבון בכל דבר, והלב שלה תמיד משרה ואומר, ואומר לנו, והיא אומרת לנו, מג'די חי. ואנחנו נפעל בכל כוחנו, אמת להביא את מג'די לכאן הביתה. אנחנו חרטנו בלבנו ועל דמלנו להחזיר את מג'די הביתה. לא יעזור לאף אחד. אנחנו לא יושבים בשקט, אנחנו פועלים בכל התחומים, ואנחנו רוצים להחזיר לפעמי את התקווה, את הדבר הזה, את היקר מכל, את הבן שלה שיצא בן 19 וחצי, היום בן 22 וחצי, 3 כמעט, 23 עוד מעט, וכשאנחנו ביום כשאנחנו באים ורוצים לחגוג לו את היום הולדת, והוא לא נמצא והיא מזכירה אותו, זה קורא אותנו. קורא אותנו מצד אחד, מצד שני, זה משרה בנו ומטמיע בנו תקווה שאנחנו חייבים להחזיר. אקרם יחד עם העירייה, הפועל יחד איתנו בכל התחומים, באיפה שהוא לא נמצא, מזכיר את מג'די, זה דבר שאני רוצה לציין אותו לטובה.